שלום לכולם, שמי אופיר פלומנבום ואני הכנתי סרטון קצר שיסביר את הקשר שלי למחאה ואת האימיילים שאני שלחתי בנוגע להקמת מפלגה. בסדר? קודם כל קצת כמה מילים ונקודות שבעצם מסבירות קצת על החיים שלי. שמי אופיר פלומנבום, דוקטור אופיר פלומנבום, אני מדען בביופיזיקה מתמטית, יש לי דוקטורט מאוניברסיטת תל אביב, עבדתי 3 שנים בארצות הברית ב-MIT, אוניברסיטה מאוד ידועה בעולם, בבוסטון, עשיתי פוסט-דוק 2005 עד 2008, ולאחר הפוסט-דוק הקמתי חברה מדעית בשם פלומנבום BPS, ששם אנחנו בעצם כותבים גם מאמרים מדעיים וגם תוכנה למדענים. ב3 שנים פלוס שהחברה פעילה, גם השגתי תקציב, בחלק מהזמן קדמנו קצת עם התוכנה. מה הקשר שלי למחאה? אני בסוף הפוסט-דוק הייתי בקשר קצת עם האקדמיה בישראל, ראיתי שהחברה האלה יש שם הרבה בעיות פנימיות, פוליטיקות פנימיות, והחלטתי להקים את החברה המדעית ולהמשיך עם החברה המדעית, ואז התחילו להתעוררו כל מיני בעיות שבעצם המערכת של האקדמיה בישראל מפריעה למדענים שעובדים מחוץ לאקדמיה. יש להם את הקטע של להילחם בכל מי שלא קשור אליהם, זה מאוד קשור למחאה. בעקבות הדברים האלה פניתי לכל המדענים בישראל וגם מדענים בחו"ל. הרעיון היה להקים רשת מדעית ישראלית. למה צריך להקים רשת מדעית ישראלית? שזה בעצם רשת מדעית שפזורה בכל המדינה, מרכזים בכל המדינה, שם יש מדענים שפועלים בכל מיני תחומים שקשורים גם לפיזיקה, גם לביולוגיה, גם למתמטיקה, גם להנדסה וכו'. כימיה, ביופיזיקה. למה צריך את הרשת המדעית הזאת? מכיוון שיש בישראל את בעיית המוחות הבורחים. יש כבר מחאה בעולם המדעי, יש כבר מחאה, לא מחכים שהציבור יתעורר. ברגע שמדען מסוים איננו מרוצה מההתנהלות בישראל של המנהלים מאחורי הקלעים בעולם מדעי, אנשים פשוט בורחים מישראל לחו"ל, ובישראל מסתבר שבורחים מבחינת אחוזים הכי הרבה בכל העולם, כל העולם המערבי. כלומר, בעיית המוחות הבורחים מישראל לחו"ל של מדענים ישראלים, על כל מדען ישראלי בישראל יש מדען ישראלי בחו"ל, מספר אלה שבאים לישראל שאינם ישראלים מאוד מאוד קטן, כיוון שיש שטף מישראל לחו"ל, כמובן שהרבה יותר בורחים. וניסו לפתור את הבעיה כבר 15 שנה, כל הפתרונות זה כאילו פתרונות, בסך הכל מעבירים עוד כסף לאוניברסיטאות שממשיכות ליצור את הבעיה. מתעלמים מהמדענים שמחליטים לעבור לישראל, טוענים שוק חופשי, למרות שממשיכים לקחת את הכסף כאילו לאותם מדענים, לשכנע את אותם מדענים שעבדו בישראל, נותנים את הכסף לאנשי האוניברסיטה בהרכב הנוכחי, ומעט מאוד אנשים ישראלים מחו"ל באמת משתתפים בכל מיני פתרונות שנועדו לפתור את בעיית המוחות הבורחים, המוחות הבורחים הישראלים. אורייט, אז הפעולות שאני עשיתי זה בעצם לפנות לכל המדענים באוניברסיטאות בישראל, שהיה נראה על סמך אינפורמציה שהייתה, שיכולים להשתתף בהקמת רשת מדעית ישראלית, ופניתי גם לעשרות רבות של מדענים ישראלים בחו"ל, שעובדים בחו"ל. מתוך כל האנשים האלה עשרות אחוזים ענו בצורה פוזיטיבית, ולפחות 133, 145, בסביבות 10% מהאנשים שפניתי אליהם הסכימו גם להשתתף אקטיבית. וכל הפעולות האלה עשיתי הרבה לפני המחאה שהתעוררה בקיץ שנה שעברה, הרבה לפני דוח טרכטנברג. ולמעשה בתחילת 2011, סוף 2010, כבר התחלתי להתעסק עם הרשת המדעית הישראלית. בעקבות התשובות הפוזיטיביות שבעצם אני שמעתי מעשרות רבות של מדענים ישראלים, כולם דוקטורים או פרופסורים, בנוגע להקמת רשת מדעית ישראלית, פניתי גם לטרכטנברג, אותו טרכטנברג, לדוח טרכטנברג,
טרכטנברג הוא גם ראש הוועדה לתכנון ותקצוב במועצה להשכלה גבוהה. אז הוא גם אותו טרכטנברג צריך לאשר הקמת רשת מדעית ישראלית. החבר'ה האלה, הדבר שהם עושים, כמובן קצת מכסתכים תשובות, הפנה אותי לפקידה הזאת ולחבר'ה, לכל מיני פקידים זוטרים, על מנת שיסבירו למה ההצעה שלהם לפתרון בעיית המוחות הבורחים היא נכונה. ואני הסברתי להם, חבר'ה, ההצעה שלכם באימיילים, כל האימיילים מופיעים באינטרנט, חבר'ה, ההצעה שלכם איננה תפתור את בעיית המוחות הבורחים. אנחנו רואים שכל אלה שבעצם משתמשים בכסף שאתם בעצם נותנים, לוקחים מהציבור, נותנים כסף לפתרון בעיית המוחות הבורחים, 95% מאלה הם מדענים שעובדים באוניברסיטאות בישראל, אלה לא ישראלים מחו"ל שמשתכנעים לעבוד בישראל. והתשובות שלהם הן כל מיני תשובות מתחמקות, שאינן נכונות, אינן בעצם רציניות. אז בסופו של דבר כתבתי להם, חבר'ה, אתם למעשה אינכם פותרים את בעיית המוחות הבורחים, הציבור יראה שממשיך שטף של ישראלים, מדענים ישראלים לחו"ל, והזמן בעצם יעשה, באיזשהו מובן, יעורר את הציבור גם בנושא של בעיית המוחות הבורחים, ובכסף שמשתמשים, כסף של הציבור שמשתמשים, לכאילו לפתור את הבעיה. ואני עדיין פעיל בנושא הזה של הקמת רשת מדעית ישראלית. ובנושא הזה, במובן הזה, דווקא הקמת מפלגה שהיא מפלגת מחאה כללית בציבור, כיוון שגם דוח טרכטנברג הכללי הוא די בכאילו, כמו הרעיון שלהם, מרכזי מצוינות הווירטואליים לפתור את בעיית המוחות הבורחים, זה גם בכאילו. טרכטנברג זה בכאילו, לפחות הפעילויות שלו כרגע, של טרכטנברג. גם בנושא של הצדק החברתי זה בכאילו, וגם בנושא של לפתור את בעיית המוחות הבורחים זה בכאילו. והתקווה שלי זה באמת להמשיך לפעול בנושא, ללחוץ עליהם גם על ידי מדענים ישראלים וגם על ידי הקמת מפלגה, וזה בעצם הקשר שלי להקמת מפלגת מרכז של מחאה, שיכולה גם לעזור לאינטרס הזה של המחאה המדעית, וכמובן המחאה המדעית מאוד עוזרת למחאה בכלל הציבור.